שולי אמר לי להעיר אותו בדיוק ב6:30. רק עוד 8 דקות ואני קם. תודה על הסנוז, זה מסדר לי את הלוז. חם פה, אפשר מזגן? מזל, כמעט קפא לי יותר תחת. מאז שקניתי סקייט, נהייתי פטיש. חטפתי בומבה רצינית. בוא'נה, כמה גבוה ג'וק צריך לקפוץ במשחק הזה? איזו רכיפה! רק להיזהר מהמכוניות, הייתי צריך לבחור נתיב אחר, בחיים. בלי זכוכיות, זה עושה לי צרבת. יש, אני שאוהב את החיים. לכוון עם האצבע, ואז שחרר את המכה בזמן. יאללה, עוד אחד. כדור אחרון. איפה למדת לכוון? דותן, עצור, אתה מפורר לי את המוח. מה זה פה, המקקיאדה? יו, קבלו, זה מייקל ג'וקסון. שולף הכי מהר במטבח. תראו מה קרה פה. איך אני אוהב לראות מסודרים. צריך לתפוס רק את הטוס. טוס טוב, הכל טוב. אני צריך להעיר את שולי ב9:09. יש בינינו קצר רציני.